שבוע ירוק מבעד רקמת התחרה של זיכרוני, שבוע ירוק המשליך מכוחו. אחי ישמעאל, עד מתי ניקטל? ישמעאל, my brother, till when shall we kill each other? אלי ויזל, כשקיבל את פרס נובל, אמר משהו מאוד אקטואלי ומאוד חשוב. הוא שאל, מי הוא האויב? והוא ענה לשאלה, האויב הוא זה שאת סיפורו אינך מכיר. אני מכירה את סיפורך, אחי הפלסטיני. אינך מכיר את סיפורי. ואני מאוד מקווה, אחרי שתשמע גם את סיפורי, שנוכל להתקרב לסולחה ולשלום בינינו. חייך אבי בננה הענה. קהילת יהדות מצרים הייתה בת יותר מ-2,000 שנה, והיום נשארו שם מ-20 עד 30 איש בלבד, הרוב מבוגרים מאוד. הערכים בבית היו ערכים מאוד יפים. ערכים של אהוב את הזולת, תכבד את כל אחד, לא חשוב אם הוא יהודי או לא יהודי. העניין של החינוך וההשכלה, זה היה הדבר שהיה הכי חשוב בבית שלי, ובכלל בכל בית יהודי במצרים. אבא שלי תמיד היה אומר, אנחנו היהודים, היות שאנחנו לא אזרחים מצרים, כי לא נתנו אזרחות ליהודים, יום אחד נצטרך לזוז מפה ונלך לישראל. ובינתיים תשתדלו ללמוד עד כמה שיותר, גם תרבות מכל התרבויות, לא רק מהיהדות, גם מצרפתית, גם מאנגלית, גם מהתרבות היהודית והעברית והמקומית, כי מה שתוכלו לקחת זה מה שיש לכם בראש ובלב. שבוע ירוק. כל שבוע כשאבות חזרו מבית הכנסת, הם באו עם מנטה ביד ובירכו כל אחד מהמשפחה, שיהיה לך או שיהיה לך שבוע ירוק. והשבוע הירוק מסמל כל הקשר עם הטבע, אבל גם כל הקשר עם הדברים הטובים בעולם. את הטוב לב, את הנתינה, את אהבת הארץ, את אהבת המשפחה ואהבת כל הבריות. ולכן כל כך אהבנו את הברכה הזאת שלדאבוננו כבר לא משתמשים בה. שיהיה לך שבוע ירוק, היה מברכני אבי, בחוזרו מבית הכנסת במוצאי שבת בקהיר. כשחקרתי את העקירה של יהדות מצרים, מצאתי בין 27 הביטאונים והעיתונים של יהדות מצרים, עיתון מאוד חשוב שנקרא לורור, השחר, שיצא כל שבוע. ובו מצאתי את הנאום של המלך פואד, כשהוא פתח את התנועה הציונית במצרים. הוא אמר כך, אתם יהודי מצרים, ווזת לזיזראלית, אתם הישראלים. ויום אחד תרצו לחזור למדינה שלכם, לישראל. אז בשביל מה לכם להיות אזרחים מצרים? אתם האורחים הנכבדים שלנו. תמיד אנחנו נשמור עליכם. עד שתרצו לחזור למדינה שלכם, ישראל. העובדה שלא קיבלנו את האזרחות נתנה צביון מיוחד ליהדות הזאת. קודם כל, לא היה צורך לשלוח את הילדים לבתי ספר
הממשלתיים, אלא לבתי ספר היהודים, היה רשת של בתי ספר וגנים יהודיים, או לבתי ספר הזרים, הצרפתים או האנגלים. אני למשל נשלחתי לבית ספר אנגלי, אלברניה אינגליש סקול בזמלק. היינו משפחה מאוד מאוד דינמית, כולנו ביחד, 6 + 3 = 9 בתוך דירה, שאומנם לא הייתה הכי קטנה, אבל לא הייתה הכי גדולה גם. כולנו עברנו דרך בית ספר קטאווי, ומקטאווי אחר כך עברנו לקולאז' פרנסי. אז בבית דיברנו בצרפתית, עם הסבתא דיברנו בלדינות, ברחוב דיברנו ערבית ואנגלית, אם צריך, ואפילו לימדו אותנו איטלקית בבית ספר. עד גיל 7 למדתי בבית ספר של נזירות, ושם כל הילדים היהודים של העובדים היהודים בחברה היהודית הזאת שהייתה בקומומבו, הלכו לבית הספר הזה. אני בגיל 7 לא היה יותר בית ספר בשבילי שם, ואז הוריי החליטו להעביר אותי לקיירו, אצל הסבא וסבתא. ואמא תמיד בחרה בבית הספר של הנזירים לסיבה אחת, שהם ברמה הכי גבוהה של החינוך, והיא תמיד חיפשה שלא נשכח את הצרפתית שלמדנו. אחד מהחברות שלי הכי טובות בכיתה הייתה קדריה, חברה מוסלמית. וביחד אנחנו הקמנו את העיתון של בית הספר שנקרא The Rainbow, הקשת. והיה לנו מוטו, לגרש את המלחמות מהעולם לתמיד. וזה היה כל כך נאיבי, כי אחרי זה קדריה ואני היינו אויבות במשך 30 שנה. אבל החלום הזה שאפשר להרוג את המלחמה ולהוריד אותה מהמילון של האנושי, נשאר איתי עד היום. וזה שאני גדלתי בארץ ערבייה עד גיל 16, ושתמיד היו לנו חברים מוסלמים, מצרים, תמיד הם אמרו, השכנים שלנו, הרי אנחנו אוכלים מאותה צלחת. אתם כמו אחים שלנו. בל נצבא את המלחמה בירוק. בל נצבא את המלחמה בירוק. נגוונה בכל צבעי השלכת. לא רק באדום שוטט צועק, גם בזרע השנאה המנביט להבות, בצבע נפילת פצצה שורקת, בחום חלוד של אדמה חורקת, בברונזה דולקת ומתכת לוהטת לתוככי העיניים ולבבות, ובשחור יומם השקול של אמהות. אז החיים התנהלו בשקט יפה, ואמא שלי עם שכנות, ואנחנו משחקים ברחוב, וכדורים היה מסמרטוטים. היחס בין הסטודנטים היהודים, שהיו מעטים מאוד, לסטודנטים המצרים, היו לא ב-100% טובים. ביניהם היו קאט קטנה מאוד, של מסל פתעת קוראים להם, וגם אחים המוסלמים. והיו תמיד עולים על הבמה באמצע הרצאה, מה אתם יושבים על יד היהודי הזה? כן, כן. אתם יושבים על יד היהודי הזה ואתם לומדים יחד איתו? למחרת היום, אנחנו היינו 3-4 יהודים בסך הכל. ראינו את עצמנו בשורה הראשונה לבד, וכל היתר חזרו אחורה. הם פחדו. מכם? הם פחדו מהאחים המוסלמים, פחדו מהמסל פתעת וכל זה וזהו. אבל זה לא מנע מאיתנו ללמוד עד הסוף, עם הפרויקטים כמו שצריך והכל. אשת חיל חובקת עולם, דגלך יונת בשורה, מושיטה ידך לשלום עם כל עם, ליבך רחב, שפתך אהבה, מושיטה ידך
בידך לשלום עם כל עם, ליבך רחב, שפתך אהבה. מאז שהייתי קטנה תמיד חשבתי, אם אנחנו לא מצרים אז מה אנחנו? אני לומדת בית ספר אנגלי, אני מדברת צרפתית בבית, ומה הזהות שלי? ואת הזהות שלי מצאתי בתנועה הציונית. פתאום הייתה לי הפתעה, הבטחה שיום אחד תהיה לי מדינה. וזה קנה לי את הלב. למרות שהייתי רק ילדה בת 12, אני החלטתי, אני נוסעת לישראל. ואני נוסעת לקיבוץ, ואני עוזרת לבנות את הארץ שלי, ישראל. ב-1945, אחותי לילי עזבה את מצרים ונסעה לארץ. מאז אנחנו התחלנו לנסוע כל שנה לארץ כדי לבקר אותה. נסענו ב-45 וחזרנו, נסענו ב-46 וחזרנו, נסענו ב-47, ואז קרה לנו פנצ'ר. היה חולרה במצרים, ולא יכולנו לחזור, כי הגבול היה סגור. אבל כעבור כמה זמן שנגמרה חולרה וקיבלנו חיסונים, עמדנו כבר מוכנים לנסוע, פתאום הגיע מברק מהחית אותו, שאומר לנו, אל תצאו, תחכו. למה זה היה ב-47 בספטמבר, הייתה הכרזה על הקמת המדינה באום. ואז יש בלגן גדול במצרים, היהודים מחפשים לצאת, אתם כבר שם, תישארו שם. אחרי הקמת מדינת ישראל ב-48, המצרים, ממשלת מצרים, חקקה חוקים קשים כלפי היהודים. אם אתה יהודי, אתה לא יכול לעבוד במצרים. ומה זאת אומרת? זאת אומרת שאתה לא יכול לחיות שם יותר. והמצרים ידעו שעולים ארצה ונתנו ליהודים לצאת אחרי 48. כי היציאה הייתה דרך צרפת, דרך סוכנות נסיעות. אז היו שתי סוכנויות נסיעות, אחת באלכסנדריה ואחת בקהיר, שארגנו לכל היהודים. ואנחנו עברנו בתור בוגרים, עברנו אצל היהודים העשירים, א' לבקש כספים, תרומות למען אלה שאין להם. אנשים העשירים דאגו לעצמם, כנראה מספיק, ובטח חלק לברזיל וחלק פה וחלק לצרפת, אנגליה וכאלה. אבי חיכה שאני אקבל בגרות, ואחרי זה עזבנו. אבל החקירה הייתה קשה מאוד, כי אפשר היה לקחת שום דבר מאשר מזוודה קטנה עם כמה בגדים אישיים, עם 20 לירות בלבד. בכיס שלנו, של כל אחד. אז היציאה הייתה מתבצעת על ידי זה שמקבלים ויזה לצרפת. בצרפת, במרסיי, מחנה עולים מקבל אותם, נשארים כמה זמן ושולחים אותם לארץ. אבי שם את כספו בבנק שוויצרי בקהיר, וחשב, כשאני אהיה במרסיי, נוציא את הכסף ונלך לבנות את בתינו בחזרה על הקושן שקניתי בהרצליה, בישראל. כשהגיע לבנק השוויצרי והייתי איתו, המנהל של הבנק ניגש אליו ואמר לו בצרפתית, מוסיו וונאבריה, אין לך פרוטה על הנשמה. אבי נדהם. אני הכנסתי את כספי בבנק שוויצרי, לא בבנק מצרי. מה זאת אומרת אין לי פרוטה? כל כספי, כל החסכונותיי, כל מה שהיה לי. המנהל אמר, הממשלה המצרית עיקלה את כל הרכוש של היהודים, את כל כספם, גם מבנקים זרים. אבי קיבל התקף לב וכבר לא היה יכול ללכת לישראל. כשאבי חלה בפריז מההתקף לב השני, וכל המשפחה כבר נשארה שם כי אי אפשר היה להגיע לפה. אני נסעתי להכשרה לקבוצה שלי בלרוש, ושם פגשתי גם את בעלי לעתיד שהיה מדריך שלנו, שאחרי כן היה פרופסור חיים אהרוני מהטכניון, מהמחלקה לכימיה. ואנחנו עלינו לארץ.
ההורים שלי התחננו, קיבלת מלגה לסורבונה, תלמדי, ואחרי זה תלכי לקיבוץ אם תרצי. ואני בשום אופן לא רציתי לשמוע, הייתי היחידה מהמשפחה, בת 16, עזבתי את כולם, והגעתי לקיבוץ. בחיק כפות ידיך, הקות חמות, הנני חשה עוד בשטף עלי יום יום את פלי. הנני שומעת את הללות התן, הנני רואה את ברק הצבוע בחשיכה. חקרתי את יהודי מצרים, את תולדות יהודי מצרים והעקירה של יהודי מצרים ושל יתר ארצותיו במכון נאמן של הטכניון במשך כמה שנים, ויצאו מזה גם מאמרים, וגם רציתי שהנושא יגיע בהרחבה להרבה מאוד אנשים, ולכן הוצאתי את זה גם כרומן. הרומן נקרא קירוב לבבות, רומן על יהודי מצרים. כל מה שבספר הוא עובדתי, הוא קרה. לא הכל קרה לי, אבל קרה לקחתי מתוך המחקר ושמתי את הכל במשפחה אחת כדי להראות איך שהעקירה הזאת היא מקבילה לעקירה של הפלסטינאים. כל העולם שמעו על הפלסטינאים. מעטים מאוד שמעו שחצי העם מישראל, ההורים והסבים שלהם, נעקרו מארצות ערב. היו קהילות מסגשגות, יפהפיות, כמו הקהילה של יהדות מצרים, בכל אחד מארצות ערב. והתובנה הכי גדולה של המחקר שלי הוא, שכשאני מספרת את זה, את המחקר שלי לסטודנטים הערבים והפלסטינאים, הם כולם מתפעלים ואומרים, למה ישראל לא מספרת את זה? איך זה שישראל משאירה את המידע על זה שחצי העם בישראל נעקרו מארצות ערב, ושהרכוש שלהם היה הרבה יותר מהרכוש הפלסטיני, ואתם שומרים את זה בתוך המגירות שלכם, ואתם לא מספרים לנו, ואתם לא מספרים לעולם. אנחנו חשבנו שהיהודים הם פיקחים וחכמים, אבל אתם פה עושים עוול לחצי העם היושב בישראל, ולנו, כי עד עכשיו חשבנו שאנחנו הקורבנות היחידים, the only underdog, אבל ככה מתוך המחקר שעשינו איתך, המחקרים גם באוניברסיטת פנסילבניה בזמן השבתון שלי, אנחנו ראינו שלא כל יהודי ישראל הם מאירופה או מאמריקה, חצי מהם הם מארצות שלנו, מארצות ערב, ואנחנו הערבים זרקנו אותם ולקחנו את הכל. אז אתם כבר שילמתם בעד הסולחה, כי הסולחה זה הרבה יותר מהשלום, זה השלום העמוק הזה שמוחק את כל האיבה בין שני הגופים. וכדי להגיע לסולחה צריכים בפילוסופיה הערבית המוסלמית לשלם משהו קונקרטי, ואתם שילמתם. כבר שילמתם שגזלו מכם את כל רכושכם בארצות ערב. כלומר, יש פה תמון בעקירה של יהודי מצרים ויהודים מארצות ערב, אוצר עצום, אוצר בלום שלא השתמשנו בו. כי בפילוסופיה האסלאמית, כדי באמת למחוק את הכל ולעשות את הסולחה, מוכרחים לקבל את הכבוד בחזרה. הכבוד הערבי הוא דבר מרכזי. הוא יותר מה שהחיים. והסיפור והנרטיב של יהודי ארצות ערב, יהודי מצרים וארצות ערב, מחזיר להם את הכבוד. את הכבוד האבוד, גם מבחינה לאומית וגם מבחינה אישית. ולכן כל כך חשוב להשתמש בנרטיב הזה של העקירה של יהודי מצרים כדי לקדם את השלום בינינו והפלסטינאים.
הספר הזה, שמחתי מאוד שהוא קיבל שבחים מהרבה מאוד מוסדות, מהרבה מנהיגים, וביניהם גם מהנשיא לשעבר שמעון פרס, שכותב שהוא בטוח שהספר יעזור לנוער להכיר את החשיבות של תרבות השלום ואת השורשים שלו. ובסוף הוא אומר לי במכתב, אני מאוד מוקיר את מאמצייך לקידום תרבות של שלום ושלום בין יהודים וערבים. כולנו בוכים על בנים שנופלים. Historical Society of Jews from Egypt, זה מניו יורק, העניקו לי Award of Merit, שזה ה-award, האות הכי גבוה אצלם, והם כותבים ככה, עדה אהרוני, awarded to עדה אהרוני for her devoted and unmatched efforts to promote the history of the Jews from Egypt. כדי נותנים לה את האות הזה, כי היא כל כך עבדה על קידום ההיסטוריה של יהודי ארצות ערב, through her visionary literature and poetry proclaiming peace in the world. באמצעות הספרות שלה והשירה שלה, הוויזיונרית, העתידנית, שמצהיר על שלום בעולם. Presented by the Historical Society of Jews from Egypt, ושמחתי גם שהם הוסיפו משפט בעברית, כל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. כן, אז גם על יציאת מצרים השנייה, לא רק על הראשון. הבאג הזה של, של שלום נכנס בי כבר מבית הספר, ושם למדנו על השירים של וילפרד אוהן. הוא נחשב באנגליה משורר השלום, ומה שהשירים האלה אמרו, זה כל כך אבסורדי שהאנושות הורגת אחד את השני. אם אני הייתי נפגש, זה היה, הוא היה משורר של מלחמת העולם הראשונה, בנער הצעיר הזה, הגרמני, שאני צריך להרוג בפאב, הייתי מזמין אותו לבירה. ומהו הרעיון הזה, המשוגע והכל כך ללא רחמנות? אנחנו צריכים לשים את הנערים שלנו פה, אתה האויב, תשים את הילדים שלך שם, הילדים יארגו אחד את השני, ואחרי זה נחתום על החוזה. זה הרי כל כך לא בסדר. האימהות המסכנות, שהן בהיריון ושהן מגדלות ילדים, בשביל מה להרוג את הילדים? מוכרחים להגיע לחוזה, הוא אמר, לפני ההריגה. לפני שהורגים את הילדים שלנו. וזה כל כך נראה לי נכון ואמיתי. שמעתי בליבי, כבר בגיל 15, אני ממשיכה את דרכו של וילפרד אוהן. אני משתמשת במילים שלי, כי הייתי מאוד טובה תמיד בכתיבה. אני אשתמש בשירים שלי, בסיפורים שלי, לקדם את רעיון השלום בעולם, ובעיקר במזרח התיכון ובין ישראל ושכנותיה. וחשבתי, הייתה לי מין כזאת הרגשה שאני מוכרחה להיות המסנג'ר, הגשר בין התרבות הערבית והתרבות הישראלית, אנחנו הישראלים והשכנים הערבים, כי הכרתי אותם והייתי איתם בשלום, ואני יודעת שזה אפשרי. נשמתו
כשהגעתי לישראל, חשבתי, תמיד היו לי חברות ערביות וגם חברים מוסלמים, מדוע אנחנו מוכרחים להיות בעוינות? הגיע הזמן ששני עמים האלה יעשו שלום, כמו שבח בשיר שלי, מחיפה לקהיר הקרובה הרחוקה. ואז הלכתי לבית הגפן, יחד עם החברה שלי, רות ליס, והחלטנו להקים ארגון של נשים יהודיות וערביות, שנקרא הגשר. היום הגשר הוא חלק מאיפלק, הוא חלק הנשי של איפלק, העמותה שאני הקמתי, International Forum for the Literature and Culture of Peace. הפורום הבינלאומי של ספרות ותרבות השלום, שמרכזה בחיפה, ויש לה היום 20 סניפים בכל העולם. הרוח של הנשים, אני מאוד מאמינה, גם במילה הכתובה וגם בכוח של הנשים, הכוח נשי, כי נשים הן נותנות את החיים, והן יודעות איך לשמור על החיים. השלום, אישה ואם. איך אני יודעת שהשלום אישה? אני יודעת, כי פגשתי האמש בדרכי ליריד. פניה היו כה עצובים כפרח שנבל לפני זמנו. שאלתיה, מדוע היא כה עצובה? היא אמרה לי, שתינוקה נרצח באושוויץ, ביתה בהירושימה, ובניה בווייטנאם, בוסניה, רואנדה, ישראל, פלסטין ולבנון. כל שאר הילדים, היא אמרה, הם ברשימה השחורה של המתים במלחמה הגרעינית הבאה. כל השאר, אלא אם כן, כל העולם יבין שהשלום הוא אישה. נהר נדלק אז בעיניה, וראיתי שהשלום אישה הרה, שהשלום אישה ואם. איך אני יודעת שהשלום אישה, אני יודעת, פגשתי האמש בדרכי ליריד, פניה היו כה עצובים כפרח שנבל לפני זמנו. שאלתיה, מדוע היא כה עצובה? כאן רדיו איפלק, אנחנו משדרים ב-iCast, icast.co.il/iflak. איתכם כרגיל מוטי גרנר, ואנחנו שמחים לארח הערב באולפן את נשיאת ומייסדת איפלק, פרופסור עדה אהרוני. ערב טוב לך, עדה. ערב טוב, מוטי. פרופסור עדה אהרוני, את דוקטור לספרות אנגלית, נכון? לספרות אנגלית, כן. ואת גם סוציולוגית, אני יודע. אני גם סוציולוגית. רוצאת עכשיו את הספר ה-20 ו... 29. 29, וואו. רימון הסולחה. ישמעאל התחנן. אל תפתח עדיין את רימון הסולחה הסיסי, יצחק, אחי. אמור לי קודם, מדוע אין אנו הערבים יודעים שגם אתה ועוד מיליון יהודים מארצות ערב היה עליכם לפרוס כנפיכם אל המרחב, וכמונו, הפליטים הפלסטינים, לעוף עם הרוח מבתיכם החמים בכנפיים שבורות. וכיסים ריקים. יצחק מניד ראשו. אליפת מת. מה שעבר, מת. ומדוע זה חשוב להזכיר זאת כעת? בוא לא נתמהמה, אחי, ונפתח כבר את רימון הסולחה העסיסי. עדיין לא. חכה, חכה, יצחק, אחי. סולחת התקווה שומרת הכבוד. הפנתה אליי ברק חיוכה ואת לב סודה.
את צעפה השחור, מלוא הדמעות היא הסירה, וחשפה לעיניי צדק כפול ואמת כפולה. היא הבהירה לי שאין אנו, הפלסטינים, הקורבנות היחידים של המלחמה, הטרגדיה הכאובה המתמשכת, היא כפולה, וכמו בכל הסכסוכים, היא נחלת שני הצדדים. תבורכי סולחה היקרה, מבשרת האמת הכפולה, התפרץ יצחק בשמחה. על כן, אחי ישמעאל, יברכנו האל. ובו, וכבר נפתח רימון הסולחה האסיסי. עדיין לא, חכה, חכה אחי. קל יותר לסלול את שליביל הסולחה, שלובי זרוע עם גרעיני פנים סודה של סולחת התקווה. שתי טרגדיות לא מוחקות זו את זו, אך כאשר אנו הערבים יודעים שגם אתם שילמתם את תנאיה התובענים של סולחה כבר לפני יותר מחצי מאה, כאשר נאלצתם לעוף מבתיכם בארצות ערב בחוסר כל, כעת אני יכול להזדהות עמך, ואתה יכול להזדהות עמי, כי עכשיו אני יודע שאנו לא רק אחים, אלא גם קורבנות הדדיים. ביודענו אמת היסטורית זאת, שהיו יותר יהודים מארצות ערב אשר גורשו או ברחו מבתיהם, יותר מאחי הפלסטינים, ושרכושם של יהודי ארצות ערב היה רב יותר מרכושם של אחי הפלסטינים, זה משנה את כל התמונה. עקב אמת זו, בקרוב נפתח סוף סוף את רימון הסולחה, נטעם יחדיו את גרעיניו האדומים, העסיסיים והנפלאים של שלום אמיתי לשני העמים. הרעיון הוא שהמלחמות לא היו הדרך. היו לנו כל כך הרבה מלחמות עם השכנים, וזה לא הביא שום פתרון, לא לנו ולא לפלסטינים. צריכים לנסות פתרונות אחרים. הפתרון המתבקש היום, לאחר הבחירות של 17 במרץ 2015, זה לנסות לשכנע את השכנים הפלסטינים, ובעיקר חמאס, שזה לטובתם לעשות שלום. זה באינטרס שלהם לעשות שלום. ולכן אני כתבתי בשם איפלק מכתב לאבו מאזן, שהוא ראש כל הפלסטינאים היום, הנשיא מחמוד אבאס, וביקשנו שהוא ישפיע על החמאס לשנות את האמנה שלהם, כי האמנה שלהם מלאת שנאה, מלאת דברים שישראל לא יכולה לקבל. להרוס את ישראל, סעיף 14 להרוג את כל הישראלים, וסעיף 28 ואת כל היהודים. כמובן שכאלה מחשבות ומטרות אינן יכולות להתקבל מפרטנר אמין. אדוני ראש הממשלה, מתי יסתיים חלום הבלהות? איזה דיכאון, אני רוצה הביתה. ובמקום חום הבית, קור מחריד בעצמות, בהתבונני ביגונו של גבר, אשר גילה כעת את גופת אשתו, מתחת להריסות ביתו. אני רוצה הביתה. חזרני מהתופת, במבט מתחנן בעיניים ובלב. אדוני, ראש הממשלה, נולדנו כדי לחיות, ליצור, לשמוח. לא כדי להרוס. אנא, סיים את חלום הבלהות, שהורג באמת, ולא רק בחלום. אני עשיתי מחקר על מכתבים של חיילים, כשהם היו בלבנון וגם בעזה, כולל במלחמה האחרונה.
וזה אחד המכתבים שקראתי, וזה מאוד נגע לליבי, ולכן זה נכנס לספר. אשר יפרח ממוזר אשר מחצית נשיאי העולם תהיינה נשים כזרועות כל הבכי של ילד רען כל סכסוך כל אלימות כל מלחמה פרופסור עדה אהרוני, ברכות לרגל קבלת הפרס עם השחקן הזה שהוא ראש השופטים שמעניק לי את הפרס. Chacune des histoires pourrait être un film en lui-même. Et ça, c'est aussi, c'était un autre rêve de théâtre. Là, j'espère qu'un jour, mon histoire sera un film et je suis prête même à jouer dans le film. Merci. Merci à vous. המפעל הציוני כבניין של שלוש קומות. הבניין הראשון זה היה העליות. עוד לפני המדינה ואחרי הקום המדינה, עליות מכל העולם, וזה ממשיך עד היום. מרוסיה ומאמריקה ומכל קצוות העולם מגיעים לישראל. מחצי מיליון כשקמה המדינה, עכשיו אנחנו 7 מיליון יהודים ועוד מיליון ערבים בינינו. כלומר 8 מיליון אזרחים. הקומה השנייה זה בניין המדינה. המוסדות, הכבישים, האוניברסיטאות, המפעלים הנפלאים, כל מה שבנינו בישראל, הכנסת. הקומה השלישית, לדאבוננו, עדיין לא נבנתה. והיא כל כך חשובה כי היא גם הגג. היא הגג שצריך לשמור על כל הבניין הנפלא הזה שנקרא הציונות. הקומה השלישית זה השלום עם כל השכנים. לא רק השלום, החצי שלום עם מצרים והחצי שלום עם ירדן, אלא שלום אמיתי, שלם, גם עם הפלסטינאים ולא רק עם יתר ארצות ערב. חיפה יכולה להיות דוגמה נהדרת למה שיכול לקרות בכל המזרח התיכון. היא בחיפה גרים בשלום יהודים, מוסלמים, נוצרים, בהאים, דרוזים, מכל העדות. בכבוד, בהרמוניה, בעשייה ביחד. זה החלום של הקומה השלישית. הגיע הזמן שתבינו שהשלום הוא כל כך חשוב לכם כמו שהוא חשוב לנו. כמו שמצרים וירדן ידעו להגיע לחוזה שלום עם ישראל ושכל כך טוב להם, וכשהגיעו לחוזה שלום, הפסקנו להרוג אותם, הם הפסיקו להרוג אותנו. גם אצלכם, כדאי לכם ללכת לפי הדוגמה של חוזה שלום עם ישראל, זה לטובתכם. אנחנו רצינו שתי מדינות מההתחלה. מדינה פלסטינאית ומדינה יהודית ישראל. וזה הם אמרו לו. אנחנו אמרנו כן, אנחנו מסכימים.
וכל המלחמות האלה, 65 שנה, כל המלחמות, כי עכשיו הם רוצים להגיע למה שהם אמרו לו לפני זה. אבל גם עכשיו צריכים לעשות את זה. כי אנחנו, יש הרבה, לפעמים אני מתווכחת עם חברים שהם או דתיים או מאוד קיצוניים, והם אומרים ככה, מה זאת אומרת? מה אנחנו צריכים להסביר להם בכלל? זו ארץ שלנו, המובטחת, היינו פה, גמרנו, נקודה. אני אומרת, אתה צודק, אבל בכביש מוכרחים להיות חכם, לא רק צודק. נכון, זאת הייתה ארץ שלנו, אבל היו הרבה תקופות שזה היה ארץ שלהם גם. אז לכן מוכרחים למצוא את הארגומנטים שיכולים לשכנע אותם. לא רק להיות צודק, להיות גם חכם. מעולם לא קרה אמיל של רוסו, אך ידעת אותו מלבבך, הלב היהודי שלך. נתת לנו השוטט יחפו, הסתרת זהב הפלסטיני, ששמעת על ציפורי. אני מאוד, מאוד מקווה שהפעם אתה תושיט לי גם יד. שאתה תכיר בזה שהגיע הזמן, שהזמן הוא עכשיו לפיוס ולשלום, כמו שאני קראתי לספר שלי, הרימון, וכמו שקראנו לסרט הזה, רימון השלום והכבוד, כי ידוע לי שהכבוד משני הצדדים הוא בלב של רימון השלום, עם כל גרעיני השני שבו, עם כל מה שיכול להיות טוב אם נחיה כשתי מדינות, אחת לצידה של השנייה, לשלום, לאחווה, לשיתוף פעולה, להרמוניה ולעשייה טובה, שלבנות בחזרה את עזה. בבקשה, תושיט לי יד לשלום, כמו שאני מושיטה לך היום, וכמו שאני מספרת בספר הזה, הרימון של שלום ואהבה. העומדת על כונכי כן.